שלום, סרטון זה עוסק בנושא מרתק ומעורר מחשבה, מדד האושר ומהו אושר אמיתי. רבים מאיתנו מבלים את חיינו בחיפוש אחר האושר, אך האם עצרנו לחשוב מהו באמת? האם אושר הוא תחושה רגעית שקשורה להישגים חומריים, או אולי הוא חבוי ברגעים הקטנים של היום-יום? מדד האושר העולמי מנסה לענות על השאלה הזו על ידי הערכת איכות החיים במדינות שונות. אך חשוב לזכור שהמדד לא קובע מהו אושר אישי, אלא מצביע על מגמות ושיפורים פוטנציאליים. מה שאתם מגדירים כאושר, עשוי שונה עבור מישהו אחר. יש אנשים שמוצאים אושר בקשרים חברתיים, בעוד אחרים נהנים מרגעי שקט והתבוננות פנימית. יש כאלה שנוסעים ברחבי העולם לחפש הרפתקאות וחוויות חדשות, וזה מה שמביא אותם לאושר. תחשבו על זה, מתי פעם אחרונה חשתם מאושרים באמת? האם זה היה כשחוויתם הצלחה בעבודה? אולי כשביליתם עם חברים טובים? או שמא כשהקדשתם זמן לעצמכם ולמשפחתכם? מחקרים מראים כי אושר אינו תלוי רק במרדף אחר מטרות, אלא גם ביכולת להעריך את המסע, להעריך את מה שיש ולמצוא משמעות בחיים. כדאי לנו גם לשים לב לקשר בין אושר לבין ערכים. איזה ערכים מנחים אותנו, ואיך הם משתלבים ביום-יום שלנו. בהקשר זה, חשוב לחשוב על הכרת תודה וסבלנות, כלים שעוזרים לנו לשפר את מצב הרוח והתחושה הכללית בחיים. לסיכום, אושר אינו רק יעד שמוצאים בסוף הדרך. הוא המהות שמלווה אותנו בכל הרגעים הפשוטים והקטנים שבחיים. אז בפעם הבאה שאתם תוהים אם אתם מאושרים, זכרו, האושר נמצא סביבנו. צריכים רק לדעת לעצור לרגע, להרים את הראש ולהודות על מה שיש.